כל מגילת אסתר מלמדת אותנו שאדם אחד, המן, אז כל החשדר פנים והפחות ועושה המלאכה אשר למלך וכולם רצים לעשות את דברו, חס שלום להשמיד, להרוג ולאבד. וכאשר אסתר לובשת מלכות, היא לבד, היא מתהפכת. היא מתהפכת בדעתה, מבינה את האחריות שעליה, אז היא משנה את המלך. ממילא הרצים יצאו דחופים ובוהלים בדבר המלך, מגיעים לכל החשדר פנים, לכל הפחות, לכל עושי המלאכה, והעולם נתקן. זה מלכות. זה מלכות. מלכות זה כשאדם אחד עושה את השינוי בתוכו, העולם משתנה. לא רק העולם. כתוב שעיר שושן צהלה ושמחה. מה זה עיר שושן? לא כתוב בתושבים. העצים, הציפורים, הבניינים, הכבישים. השתנה משהו בכבישים. המציאות השתנתה. כשאדם משתנה, המציאות משתנה, זה כל המגילה. זה... אנחנו לא קוראים את המגילה מבחינת עבר. כותב רבי חיים פלאג'י, למה יש מצווה ללבוש בגדי שבת ויום טוב בפורים? אומר, איך אתה יכול לקרוא ותלבש אסתר מלכות ואתה לובש חקי? לא הולך. איך אתה יכול לקרוא מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת, בחור, בעטרת, זהב גדולה ותכריך בוץ והגמן ואתה הולך עם ג'ינס? זה לא עובד. אתה צריך ללבוש מלכות. תחלת, נהי נהרב, תחלת. תחלת. על איפה החור? איפה הרגמן? שחור. והטר זה אב גדולה. אלא, אחי וראי, אדם צריך להבין, המגילה זה אתה. זה אתה. אתה צריך ללבוש מלכות. אתה צריך, וכשאתה תלבש מלכות, כל הציפורים ישירו. כל הכלבים יפסיקו לנבוח, כמו שהיה ביציאת מצרים. עצי השדה? עצי השדה? עצי השדה? עמך וכף. רק תלבש מלכות. הריינו מקבלים על עצמנו ללבוש מלכות, ללבוש מלכות, ללבוש מלכות, תכלת ועטרת, זהב, תכריך בוץ והגמל ועיר שושן, צהלה ושמחה, ליהודים ליהודים, עין תורה, ובשמחה ובששון בעיקר, ליהודים ליהודים, עין תורה.